המודרניזציה גרמה שאנחנו לא יודעים לחתוך לחם ביום חול. זמן חתיכת הלחם קיים אצלנו רק בשבת קודש, שציוותה אותנו תורה שצריכים לחם שלם ולחם משנה. ואז אנחנו מגיעים לזה שצריכים לאחוז סכין ביד ולחתוך את הלחם. וכולם מכירים את הרבצת הסימן הזה שעושים על החלות לפני שחותכים אותם. עושים סימן על החלות. ונשאלת השאלה, האם הסימן הזה שעושים במקום מחלות, האם שמה בדיוק אני צריך לאכול את הלחם? זאת אומרת, משם אני צריך לחתוך, משם אני צריך לאכול, לכאורה פשיטה שכן. ואנחנו נראה היום שזה לא כזה פשיטה. אז בשביל מה צריכים לשים את הסימן הזה? מה העניין של הסימן הזה? אז קודם כל, מה המקור לכל העניין? זה הלכה? לא, זה לא הלכה, זה מנהג. המנהג הזה מביא אותו ספר בית חדש, רבי יואל סירקיס, באורח חיים בסימן קס"ז בשם הרש"ל. וגם המגן אברהם מצטט את המנהג הזה בסימן ריש עין דלת, הלכות שבת, הלכות בציאת הפת. כנראה המגן אברהם ברוח קודשו ראה שזה כבר לא שייך לסימן קס"ז שמדבר על ימי חול, כי אנשים כבר לא יפרסו את הפת, אז הוא הביא את ההלכה הזאת רק בסימן ריש עין דלת בהלכות לחם משנה של שבת קודש. אז זה כתוב לא כהלכה, זה כתוב שנהגו בזה המדקדקים. זה לא דבר של חובה לעשות את הסימן הזה, זה דבר שעניין של דקדוק. הפלא הגדול זה שהאדמו"ר הזקן השמיט את זה. השמיט את דברי הבך, השמיט את דברי המגן אברהם, אין בסימן קס"ז, אין בסימן ריש עין דלת. הוא לא מביא את העניין הזה שצריך לעשות את הסימן, ואף בכן חסדי חב"ד נהגו בזה, וכבר קצות השולחן בסימן פ"ב ציין שנהגו לעשות את הסימן הזה. השאלה היא, למה נהגו לעשות את הסימן הזה? ופה כל השנים ידעתי דבר אחד, ובסייעתא דשמיא, בזכות השיעור, עליתי על שיש בזה בעצם שני טעמים שונים. זאת אומרת, שני טעמים שיש מקום להפריד ביניהם. אז הראשון שדיבר מזה, אני לא בטוח שהוא הראשון בזמן, אבל הראשון שאני ראיתי שדיבר מזה, זה ספר מחצית השקל על סימן ריש עין דלת. אז הוא כותב ככה, הוא מתחיל עם זה שביום חול היה נהוג לחתוך אפילו קצת מהלחם, לא לגמרי, אבל לחתוך קצת, כדי שלא יהיה הפסק בברכה. זאת אומרת, שכשאתה תברך על הלחם השלם במוציא לחם מן הארץ, מיד תוכל לחתוך אחר כך ללא שיהוי. אבל בשבת קודש יש עניין שהלחם יהיה שלם לגמרי. אז כיוון שכך לא היו חותכים את הלחם בשבת קודש בכלל, אלא היו עושים סימן. מדוע היו עושים את הסימן, אומר מחצית השקל? כדי שכשאתה תבוא לאכול מהלחם הזה אחר כך, אחרי שתברך, אז אתה תדע בדיוק מאיפה אתה אוכל. ואני מקדים. בסימן קס"ז כתוב שיש מחלוקת ראשונים ואחרונים, עוד מהגמרא, מאיפה צריך לחתוך את הלחם. זה ברור שזה צריך להיות מהמקום שהפת קרמה בו ראשונה, רק שהמחלוקת היא האם היא קורמת בחלק העליון של הלחם, או שהיא קורמת מהחלק התחתון קודם. ולכן, כדי לצאת ידי חובת שני הדעות, מה שאנחנו עושים זה שאנחנו לוקחים, כך אני ממליץ גם לכם, לחתוך בכל פרוסה שיהיה גם מלמעלה וגם מלמטה. יש כאלה אנשים שלוקחים מהלבן, לוקחים מהרק מהלמעלה, תשתדלו שכשאתם מחלקים את המוציא, יהיה גם מהלמעלה וגם מהלמטה. כי זה ספק מאיפה המקום קורם. אז זה אומר לך מחצית השקל שכשאתה עושה את הסימן בחלות של שבת, אז אתה עושה את הסימן לשיטתו, אני לא אומר שזה הלכה, אני רק אומר מהי שיטתו. לשיטתו אתה צריך לעשות את הסימן מכל מה שאתה הולך לחתוך. זאת אומרת, גם מהלמעלה, גם מהלמטה, כדי שלא יהיה שיהוי זמן, שכשיבואו בפועל לחתוך בפועל אחרי הברכה, לא יחפשו מאיפה אני בדיוק חותך ועד איפה אני בדיוק חותך, אלא יהיה סימן ברור שאני חותך מלמעלה עד למטה, באופן הזה זה יהיה מושלם. מאיר, מחצית השקל,
שאתה תצטרך באמת לפי זה לחתוך מאותו מקום שאתה סימנת, ומה ההיגיון? הרי מה כל הסיבה שאומרים שאתה צריך לחתוך כדי שלא יש שיהוי זמן, ואתה סימנת בדיוק את החלק שאתה הולך לחתוך, אז לכן אתה באמת תצטרך לחתוך מאותו מקום ולא ממקום אחר. זה דבר שלכאורה הוא מובן מאליו לפי השיטה שלו. עכשיו מחצית השקל גם כן נותן איזושהי הערת ביקורת, הוא אומר אני רואה אנשים, וגם הוא ראה את זה, וגם אנחנו רואים את זה, יש אנשים שלוקחים את הסכין, מעבירים אותו ככה, לא עושים שום סימן, רק מעבירים אותו קלות על הלחם, באופן כזה שאין סימן, אפילו יש כאלה שמחזיקים את הסכין, לא בחלק של החותך שלו, אלא בחלק השני, ככה עושים כאילו כמגל יד, מגל קציר, כאילו הם מעבירים אותו בצורה עגולה, וככה הם חושבים שמצאו ידי חובה, הוא אומר, מה עשיתם בזה? לא עשיתם בזה כלום. לא עשיתם כלום, מפני ש... זה לא המטרה, המטרה שיש סימון מאיפה אתה תחתוך, עוד מעט אנחנו נראה שיש לאותם אנשים איזשהו מקור גם כן, אולי, אולי, אולי. אבל זה מה שטוען מחצית השקל, לשיטתו צריך לחתוך מאותו מקום דווקא, כי זה לקצר את הזמן. אבל רוב הפוסקים, ספר תורת חיים על מסכת סנהדרין, האליה רבה ועוד ועוד ועוד, הם ציינו משהו קצת שונה. זה לא העניין שאתה תדע מאיפה אתה תחתוך כדי להוריד שיהוי זמן, אלא יש הלכה מיוחדת שהיא קשורה להלכות תרומה, שכשאדם מפריש תרומה, אז כתוב שזה ראשית אריסותיכם רימו חלה, זה לגבי חלה, חלה תרומה, וגם לגבי תרומה כתוב את המילה ראשון. מה למדו מזה? שהתרומה שאתה לוקח היא צריכה להיות מבוררת, יהיה ברור מאיפה אתה לוקח, ושיהיה ברור שכל השאר זה השיריים שלא מהם הרמת את התרומה. זה יש הלכה בהלכות תרומה. אז באה תורת חטאת ואומר שהסיבה שאנחנו מסמנים עם הסכין זה כדי שיהיה ברור שמכאן אנחנו הולכים לקחת, כן, אבל זה כדי שלברכה יהיה על מה לחול. פה הוא הוסיף פסיק, עניין, פסקה, שהמחצית השקל לא אמר, כדי שלברכה יהיה על מה לחול. ואני מבקש להסביר. הדין הזה של הלכות תרומה, שיש לה שיריים, שצריך להרים את התרומה וצריך להראות שאני השארתי שיריים, הדין הזה זה דין שהוא נורא רחב. הגמרא במסכת עירובין בדף למד זין מסבירה את הדין הזה, והיא אומרת שזה לא משנה. תראה, אתה לוקח את התרומה, יש לך קרי שלם של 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 חיטים, ואתה לוקח ואתה עושה את התרומה שלך באמצע, במרכז, ומסביב מסביב לי באמצע יש גם חולין שהם לא תרומה, והתרומה מעורבבת ביחד עם החולין, אבל בקצוות זה ברור שזה לא התרומה, וזה מספיק כדי שזה ייחשב על פי התורה ששיריה ניכרים. זאת אומרת שהתרומה היא כאן והשיריים שלה שם. לפי זה, כאשר אנחנו בואים לפי התורת חטאת ואומרים שהסיבה שאנחנו מסמנים עם הלחם זה בשביל שיהיה הברכה חלה על מקום מסוים ויהיה שירי הניכרים, אין הכוונה שבדיוק משם אתה צריך לאכול. מכיוון שעצם זה שבצדדים ניכר שזה צדידי הלחם, אתה סימנת מקום אחד ולמקום הזה יש צד ימין ויש גם צד שמאל, אז מספיק שאתה תיקח באזור שמשם אתה סימנת, זה לא חייב להיות מאותו מקום ממש. צריך שלברכה יהיה על מה לחול, אז היא חלה על האזור, היא לא חלה על הסימן. אם אני אגיד את הטעם של מחצית השקל, אז הסיבה שאנחנו עושים את הסימן בשביל מה? בשביל שאני ידע שמכאן אני חותך ולא יהיה לי שהוא יזמן. אז זה צריך להיות סימן ניכר, ואני צריך דווקא משם לחתוך. אבל אם הסיבה זה שהברכה תחול על איזשהו עניין, היא חלה על איזשהו עניין. היא חלה, גם ליד הסימן היא חלה. היא חלה על הכל, ואני ארחיב קצת יותר, למה אני אומר שבעצם הברכה חלה על הכל. שימו לב, בירושלמי כתוב שכאשר בן אדם בירך שהכל נהיה בדברו, על אמת המים שעומדת לפניו, אמת המים שעוברת, נחל מים שעובר, והוא בירך שהכל נהיה בדברו, הברכה שלו חלה.
זאת אומרת, אף על פי שכשהוא בירך, המים הלכו ועברו. זה לא אותם מים שעליהם הוא בירך, בכל זאת הברכה חלה. אומר האדמו"ר הזה כן בסימן רי שבב, באור החיים. מה הנימוק להלכה הזאת של הירושלמי? מה הסיבה לכך? אז הוא אומר, מפני שהמים מעורבים ומחוברים וגוף אחד הם. הברכה על כולם, אף על מה שלא היה לפניו בשעת הברכה, אבל הנחל כולו הוא מחובר זה לזה. המעיין כולו מחובר. מחובר זה לזה, הנער כולו מחובר זה לזה, זה הנימוק של אדמו"ר הזקן. זאת אומרת שכשאני בירכתי כאן, זה הולך גם כן על שם. מוריי ורבותיי, אם על נהר זה ככה, מה אני אגיד על כיכר לחם? מה אני אגיד על חלה? האם כשאני מברך עליה, זה הפירוש הוא שלא כולה נכללת בברכה? בוודאי שכולה נלחמת בברכה. ולכן לעניות דעתי, זו הייתה הסיבה שהאדמו"ר הזקן לא הביא את ההלכה הזאת של מדקדקים הנוהגים לעשות עם הסכין על החלה. לא צריך את זה. כל החלה בכלל. משום שאפילו אם בדעתך היה על מקום מסוים, גם הצד השני בכלל. ולכן, אם על פי איזושהי סיבה, אתה סימנת את החלה. ובסוף, לקחת מהצד השני, ניסית לחתוך את הצד הזה, לא עלה יפה, ואתה פרסת מהצד השני. לדעת אדמו"ר הזקן יצאת ידי חובה. זה לא כמו למשל, שכותב הנודע ביהודה בחידושיו, ציון לנפש חיה, בצלח, מסכת ברכות, בדף ת', כותב שם הצלח, אם אתה תסמן, זה יכול להיות יותר גרוע. משום שאם בסוף לא תיקח מאותו מקום, אלא תיקח ממקום שני, אז אתה עשית ברכה לבטלה, תצטרך לברך שוב. אבל לדעת אדמו"ר הזקן זה לא ככה. מכיוון שכשאני בירכתי על המת מים שהיא ענקית, זה נחשב שהכל, הכל בכלל הברכה. אז כשאני לקחתי על כיכר שהרבה יותר קטן מאשר המת המים, האם הוא לא בכלל הברכה? פשוט שהוא בכלל הברכה. ברור שזה ככה. אלא מה? שהשלטי גיבורים במסכת ברכות בדף למד דלת הביא את ריאז, אחד מהראשונים, שדווקא בלחם הוא חוכך שאולי אם ניסית לחתוך במקום מסוים, התכוונת לאכול מפה, סימנת פה, ובסוף לא עלה בידך לחתוך פה אלא לחתוך שם, שתצטרך לברך שוב. אז כבר הפוסקים כשהם מביאים את הדברים האלה, למשל העולה תמיד כשהוא מביא את הדברים האלה של השלטי גיבורים בשם הריאז, אז הוא אומר צריך עיון על הפסק הזה. מאמר מרדכי אומר, אני חושב שכל מה שאמר ריאז זה רק במקרה מאוד מאוד ספציפי. באיזה מקרה? במקרה שאתה התכוונת לאכול מכל הכיכר הזה בכוונה, כשבירכת, התכוונת בצורה מפורשת, שאתה מתכוון לאכול רק פרוסה אחת. אם אתה התכוונת לאכול רק פרוסה אחת, אז אני אגיד שכאשר חתכת לא במקום של הפרוסה שהתכוונת לאכול, אלא במקום אחר, זה לא בכלל. כי הייתה לך כוונה נגדית, אבל כאשר בגדול, אם יצטרכו, אתה אומר, אני אפתח את מה שצריכים, יש פה אורחים, נפתח את הכל. אז במקרה הזה, זה ברור שזה חל על הכל גם לדעת ריאז, וזה השיטה של אדמו"ר הזקן. ואני חושב שכמו שאמרתי קודם, שזו הסיבה שהוא לא אומר שצריך לסמן בכלל את החלה, אלא אתה יוצא ידי חובה בכל מקרה. לפי זה, אנחנו נבין דבר פלא, שקצת השולחן מביא בסימן פי ב' בקצות השולחן חלק בסימן של פי ב' שלפי הסימנים של קצות השולחן באות קטן י' הוא מספר שם נדמה לי בשם סבא שלו או סבא של סבא שלו אחד מהאבותיו שהיה על שולחנו של הצמח צדק והוא ראה הוא שמע בשולחן שהצמח צדק על דבר מסוים אמר לא צריכים להקפיד בזה וזה נראה, ככה אמר הצמח צדק, אלה שמקפידים בזה נראים כמו אלה שמחפשים איפה הסימן של הלחם שהם עשו ככה כדי לחתוך משם. אז כשהחסידים שמעו אותו לועג על זה, אז הם הבינו שהשיטה שלו זה שאומנם עושים ככה עם הסימן, אבל אין צורך, זאת אומרת אין צורך לחתוך דווקא משם. ככה הבין קצות השולחן. אלא שקצות השולחן אמר, כנראה שהצמח צדק זה עולה בקנה אחד ביחד עם מה שכתב מחצית השקל. ולעניות דעתי הקטנה, כתלמיד עדן לפני רבותיו בקרקע, לא נראה לי שזה נכון, כי קצות השולחן כותב מפורש, לא קצות השולחן, מחצית השקל, כותב בצורה מפורשת ויבצע מהמקום שסימן. והוא גם כן נותן את הנימוק, למה?
מפני שאני רוצה לחסוך לך זמן, שיש שיהיו זמן קטן, לכן תסמן את כל מה שאתה הולך לחתוך. זה ממש לא מחצית השקל. הצמח צדק ממש לא מחצית השקל. אלא מה? הצמח צדק יכול להסתדר יפה דווקא עם השיטה של התורת חיים והעלייה רבה ודעימי, שהם טענו שזה לא בשביל שאתה תאכל מאותו מקום, אלא הם טענו כדי שלברכה יהיה על מה לחול. אז לעולם הברכה חלה על כל הכיכר, כמו שהאדמור הזקן בפשטות למד, על פי הירושלמי, שאפילו באמת המים חל על הכל, אז גם על כיכר חל על הכל. בכל זאת, מי שרוצה לסמן, מהיות טוב, למה לא תסמן? אבל כמו שאמר התורת חטאת, זה כמו דין של שירי הניכרים של התרומה, שהגמרא בעירובין ל"ז מסבירה מה זה נקרא שירי הניכרים, אין הפירוש הוא שזה בדיוק על אותה סנטימטר איפה שאתה סימנת את התרומה, אלא שיהיה קצוות, כמו שאומרים, שיהיה קטע כיתובים, שיהיה ברור איפה זה לא תרומה בצד הזה, איפה זה לא תרומה בצד הזה. אותו דבר בחלה, שיהיה ברור איפה הצדדים שאותם אתה לא סימנת. אין החנמי, כל החלה בכלל הברכה, אבל מהיות טוב שתסמן שהברכה יהיה לה על מה לחול, שידעו פה זה התרומה וזה לא מה ש... אבל כשבפועל אני אבוא לאכול, כמו שהצמח צדק טען, אל תחפש איפה הסימון, כי לא זה העניין, זה כמו תרומה. אתה לא צריך לחפש איפה בדיוק, רק שתדע איפה הקצוות שלו, והברכה חלה על כל האזור של הסימן שאתה סימנת. אז אם אני מסכם את הדברים, יוצא פה דבר נפלא, דבר שצריכים לתת עליו את הדעת בשבת. א', אז אמרתי קודם שעכשיו יש לי קצת מקור לאלה שמסמנים והם לא מסמנים. זאת אומרת, הם עושים עם עסקים והם לא באמת מסמנים. יש לי קצת מקור. כי אם אני לומד שבעצם כל החלה כולה בכלל העניין, וכל העניין זה שאתה רק מסמן, לא כדי שאתה תדע איפה לחתוך, אלא שאתה, כמו שאומרים, ייחדתי מקום לברכה לחול, אם זה הכוונה, אז מה זה משנה? אני יודע בערך איפה אני סימנתי. אני יודע בערך איפה אני מתכוון לחתוך. עשיתי עם הסכין, אפילו שלא עשיתי את הסימן בפועל ממש. כי הסימן הוא לא למראה את העין שלי כדי שאני אדע איפה אני חותך. הסימן זה רק לדעת. לדעת שלי, לשכל שלי, שאני אדע, פה אני רוצה מאכלה, מהחלק הזה לחתוך, הברכה חלה, ואז גם אם תיקח 5 סנטימטר לכאן, 5 סנטימטר לשם, זה לא אסון. אז כמובן שאני חושב שצריך לא לנהוג כמותם, צריך לעשות סימן, לא לחתוך את הלחם, אבל סימן כן לעשות. אני רק רוצה להגיד שהטענה שטען מחצית השקל על אותם אנשים, היא נכונה רק לשיטתו הוא. הוא הבין שכל העניין של החתיכה של הלחם זה כדי שמכאן אתה תיקח. אז אם אתה לא סימנת, אז מאיפה תיקח? אבל אם העניין של הסימון זה כדי שברכה תחול על איזשהו מקום, ואם אנחנו הסברנו את המושג שירי הניכרים על פי הגמרא בעירובין, שזה לאו דווקא אותו סנטימטר, אלא גם קצת יותר גדול, אז זה כבר לא משנה כל כך אם אתה עשית את הסימון, כי מספיק שאתה זוכר איפה האזור שממנו אתה רוצה לקחת, אז זה לא חייב להיות בדווקא סימון. ואולי גם לכן אדמור הזקן לא הביא את העניין הזה של החתיכה עם הסכין, אף על פי שגם רבותינו נשיאנו נהגו לסמן עם הסכין, אבל זה לא דבר שמופיע בשולחן ערוך. זאת אומרת, הוא לא ראה בזה גדר של דקדוק הלכתי שהוא צריך להגיד אותו, כי הוא סבר שהכל נכלל בכלל הברכה, כל החלה כולנו בכלל הברכה. וזה סיכום העניין, תסמנו עם הסכין, לא לחתוך בשבת, לא לחתוך ממש, אלא רק סימון. גם אם לא סימנתם, זה לא אסון. אם סימנתם בדעתכם, במחשבתכם, זה בסדר. וגם אחרי שסימנתם, אין צורך לאכול דווקא מאותו המקום של הסימון. גם אם תלכו קצת ימינה, קצת אחורה, יצאתם ידי חובה. ואני חוזר שוב על ההלכה של קוף סמך זין, שכדאי באמת שזה יהיה מלמטה ומלמעלה. זאת אומרת שלכל אדם תיתנו את הכזית הראשונה שלו, שיהיה לו מהחלק האפוי מלמעלה ומהחלק האפוי מלמטה, שזה בכלל לצאת ידי חובה ממקום שהפת התחילה לקרום.